שבת חול המועד סוכות אנחנו קוראים בפרשת כי תישא, ומרומז שם בסך הכל חג הסוכות ברמז מאוד מיוחד, חג האסיף, תקופת השנה. למה זה נקרא ככה? אומר החזקוני דבר הנפלא. כיוון פן ירום, החג נקבע בזמן אסיפת הגורן והיקב, פן ירום לבבם על בתיהם שמלאים כל טוב, ויאמרו ידינו עשו לנו את החיל הזה. תוך שישבו בסוכה ייתנו שבח והודאה למי שנתן להם נחלה ובתים מלאים כל טוב. וזה בעצם שטבע הבריות שפר עליהם גורלם, הם בטוחים שבזה כוחם. אומר הקדוש ברוך הוא, תצאו החוצה קצת, תתבוננו שהכל בזכות הקדוש ברוך הוא. גם ברוך השם סייעתא דשמיא, החיסול של הצורר היהודים הגדול הזה. הקדוש ברוך הוא עשה את דרך אגב, למה? כדי ללמד אותנו שגם החיסולים הגדולים, שברוך השם עם כל מיני מודיעין ועם כל מיני טונות של חומר נפץ ובונקרים, הכל בסייעתא דשמיא. אנחנו עושים את השלבים, אוספים, קוצרים, אבל לדעת כל הזמן ולזכור שהכל מאיתו יתברך, ובעזרת השם בזכות זה נזכה שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו עוד ניסים ונפלאות,